הזוהר הקדוש, דף היומי, בסייעתא דשמיא, סיימנו את חומש במדבר, ואנחנו מתחילים מהיום את חומש דברים. על פרשת דברים לא מופיע לנו בזוהר. מתחיל מפרשת ואתחנן, בדברים אין לנו את כל הפרשיות, יש מעט. כל חומש דברים זה כרך אחד. חבל שנאבדו כתבים מהזוהר, אבל גם מה שיש זה דבר גדול עבורנו, וגם המעט הזה מחזיק את המרובה. בעזרת השם נעשה ונצליח. נשארו לנו, גם מתחילים כרך חדש, נשארו לנו עוד ארבעה כרכים לסיים את הזוהר, בעזרת השם שנצליח לסיימו במועדו בדרך הישרה. פרשת ואתחנן. ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. אדוני אלוהים, אתה הכילות להראות את עבדך וגומר. רבי יוסי פתח. ויסף חזקיהו פניו אל הקיר, והתפלל אל השם. תחזי, כמה אוכלה תקיפה דאורייתא. וכמה עילאה על כולה. דכל מן דשתדל באורייתא, לא דחיל מעילאה ותתאה, ולא דחיל מאירורין בישין דאלמה. בגין דאי הוא אחיד באילנה דחיה, ואחיל מיני בכל יומה. עוד א', ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, אדוני אלוהים, אתה אכילות על הדעת את עבדך וגומר. רבי יוסי פתח. הרי ואתחנן זה גימטריה תפילה. מספרים לנו, רוצים לספר לנו לתפילת משה רבנו. אגב כך, מספר לנו רבי יוסי על חזקיה, כתוב ויסף חזקיהו פניו אל הקיר והתפלל אל השם. אגב כך, שרוצה לדבר איתנו על תפילה, לדבר איתנו גם על תפילת חזקיה. אומר הרבש, מה זה ויסף חזקיהו פניו אל הקיר והתפלל? קיר נקראת המלכות. שלא יהיה דבר חוצץ בין האדם לבין השכינה הקדושה. כאשר בא להתפלל. אומר לנו הזוהר הקדוש, אומר רבי יוסי, בואו ראה כמה חזק כוח התורה וכמה היא עליונה על הכל. כי כל מי שעוסק בתורה אינו ירא מעליונים ותחתונים. ואינו ירא מהמקרים הרעים שבעולם. יודע לומר, מי שעוסק בתורה, יודע לחיות, שהמצב לא קובע. המקרה לא קובע. מה שקובע, זה ההתייחסות שלך לדרך החיים, המטרה שניצבת מולך. כאשר יש לך בינה יציבה, כאשר אדם מכוון מטרה, המקרים לא משפיעים עליו. הפוך, הוא משתמש במקרים, לצורך המטרה. אז הוא לא פוחד. הוא אומר, אם יבוא מקרה כזה או מקרה אחר, נו, ומה בכך? כשיבוא המקרה, נראה מה לעשות, ונשתמש בו לעניין. כל זה למה? משום שהוא אחוז בעץ החיים. שהוא התורה, ואוכל ממנו בכל יום. שם מרפא, שם הגנה. לדאבוננו, יש הרבה אנשים מפוחדים היום בעולם. הדבר שיעזור לאנשים האלה היא בינה יציבה. דרך. אין להם דרך בחיים. כשיש דרך בחיים, במיוחד דרך תורה, כל כך עוצמתית שיש לנו, זה מאפשר לאדם להיות במצב מפוקס. לדעת לאן הוא הולך.
אגב, כל פעם שיש לאדם מטרה חזקה, זה נותן לו איזושהי בינה יציבה. כמובן, שאם המטרה היא מטרה זמנית ומקומית, אז זה נותן באופן זמני ומקומי ביטחון, ואחר כך מפיל את האדם. כשיש מטרה נצחית כזאת, כמו התורה, שהתורה היא תורה נצחית, ודאי, זה נותן לאדם ביטחון בהשם, הביטחון הפנימי שלו עולה, והוא לא יראה מהמקרים. עוד בית. עוד בית. דאור הייתה אוליף לברנש, למאח באורך קשור. אוליף להיתה, איך יטוב כמה מראה, ואפילו התגזר עליהם אותה, כולה התבטל והסתלק מיני. ולאשר יעלוי, ועלדה באל להשתדלה בו, ראיתה יממה וללב, ולא יתעדה מיני. עדה עוד הכתיב, והגית בו יומם ולילה. והיא העדה מיני הוראיתה, או התפרש מיני, כאילו התפרש מן חיי. עוד בית, מאמר והגית בו יומם ולילה. כי התורה מלמדת את האדם ללכת בדרך האמת. מלמדת לו עצה איך לשוב לפני אדונו. ואפילו מוות נגזר עליו, הכל מתבטל, מסתלק ממנו ואינו שורה עליו. לפני כמה ימים שמחנו בשמחת התורה, שאלתי כמה אנשים, מה זה בשבילך התורה? וכל אחד אמר משהו. פה הזוהר הקדוש אומר לנו, מה התורה צריכה להיות עבורנו? היא מלמדת אותנו ללכת בדרך האמת, נותנת לנו עצה, איך לשוב בתשובה, והרי ידוע שאין דבר עומד בפני התשובה, אפילו מוות נגזר על האדם, מסתלק ממנו. ועל כן, צריך לעסוק בתורה יומם ולילה, ולא יסור ממנה. כל כך הרבה תחבולות מחפשים אנשים בכל מיני דברים, אומר פה תחבולה, תעסוק בתורה. זה שכתוב והגית בו יומם ולילה. ואם מסיר ממנו התורה, או שנפרד ממנה, או כאילו נפרד מהחיים. ולכן מי שקשור לתורה, קשה לו. אחד הדברים היותר קשים לאדם, למשל כשהוא אבל, קשה לו שהוא לא יכול ללמוד תורה. לא קשה לו שהוא לא יכול ללבוש בגדים חדשים, שהוא לא יכול לשמוע מוזיקה, קשה לו שהוא לא יכול ללמוד תורה בשבעת ימי האבלות. אפשר לבדוק זה על עצמכם, לראות כמה קשה כשלא לומדים תורה. יש כאלה שלא קשה להם. כמו ילדים קטנים שלא רוצים לקחת את סמה מרפא, מעדיפים משחקים של ילדים. שהמשחקים האלה הם חסרי תכלית, אבל פה זה מה שהזוהר מבטיח לנו. אם מסיר ממנו התורה או שנפרד ממנו, הוא כאילו נפרד מן החיים. עוד גימל. עוד גימל. תחה זה, איתה דברנש קדיו סליק בלילה על הרסה, באה לקבלה עליה עול מלכות עדי לילה בלי בשלים, ולהקדמי לממסר גבי פקדונה דנפשי, והאו כמוה בגין דכל אלמה תאמין טעם הדמותה, דאי לן הדמותה אשר היה באלמה, וכל רוחי דבני נשה, נפקין וסלקין ותמרן גבי, ובגין דהינון בפקדונה, כולו טייבין להטריו. עוד גימל. הוא ראה עצה טובה, עצה לאדם. כשהוא עולה על מיטתו בלילה, צריך לקבל עליו עול מלכות שמיים בלב שלם. אנחנו בקריאת שמה מקבלים עול מלכות שמיים. מה זה לקבל עול מלכות שמיים? כמו שהשמיים קיבלו על עצמם, אומר הרבי מקוצק, קיבלו על עצמם ביום השני יהי רקיע מפריד בין מים למים.
והם לא שרו ממה שהשם אמר, בגין דיור רב ושליט, וכך אנחנו רוצים להיות יראים כמו השמיים, שעומדים במילתנו ועושים את מה שהעליון ציווה עלינו. עוד לומר לקבל עול מלכות שמיים, שהשמיים הם התכלית של האדם. לקבל על עצמו את העול שמביאה אותו לתכלית, כי בדרך יש יגיעה. לקבל על עצמו, אני מקבל על עצמי את היגיעה, כדי להגיע לתכלית שנקראת שמיים. אבל בלב שלם. לא בתלונה, לא בתרוניה, ולהקדים למסור אליו פיקדון הנפש. הנפש שלך היא הקדוש ברוך הוא. אני מפקיד אותה בידיך. ולמה אני צריך לעשות את זה? אז העמידו חז"ל ואמרו לנו, עברנו לעמוד ב', משום שבכל כל אדם תואם בלילה טעם המוות, כאילן המוות שורה בעולם, היות ו חלקי נשמתו עולים למעלה, ונשאר בו רק כיסתא דחיותא, הערה מועטת לכדי חיותו. אז היות ואילן המלכות, אילן המוות, שהוא מלכות, דיינו עץ הדעת, שורה עליו, וכל רוחות בני אדם יוצאים ועולים ומסתתרים אצלו, אצל המלכות. משום זה, משום שהם ניתנים בפיקדון. כולם חוזרים אחר כך למקומם. ולכן, אדם צריך להסכים, להפקיד את רוחו בידי השם יתברך, לומר לו, שלך הנפש, אני שם אצלך אותה בפיקדון. וכי, ברור לי שחיי אינם שווים מאומה בלעדיך. ולכן, רק בידך אני יכול להפקיד רוחי, כי אין בי דבר גדול יותר מהשם יתברך, ואני סומך על השם יתברך. אז מה בן אדם רוצים במקום זה? הם שמים את הנפש, נפש זה המקום שבו אתה מתענג, באיזושהי פנטזיה, שעליה הם רוצים לחשוב. ובהתאם לזה גם החלומות שלהם. בהתאם לזה גם מה שקורה בנפש. יש הרבה דברים שקורים בשינה, לא המקום להאריך בהם פה, אבל כמה שהוא יכוון אותנו פה, דיברנו על זה קצת בפרשת תרומה, אפשר ללמוד את זה שם. אבל יש לו הצעה טובה עבורנו, לקבל על עצמנו עול מלכות שמיים לפני שהולכים לישון. מאמר חצות לילה, עוד דלת. עוד דלת. תחה זה, קד איתה רוח צפון ופלגותה ליליה וחרוז הנפיק. וקודש הבריחו, עתה לגינדה דעדן להשתעשעה ברוחיון דצדיקיה. כדי להתעטרי כל בני מטרוניתה וכל בני חלה, לשבחה למלכה קדישה. וכדי אין כל אינון, פיקדונין דרוכין דהתמסרן בידה, כול הוא עטיב למראון. ורובה דבני אלמה מיתרין והאיש שעתה, והא פיקדוני דחולאו עטיב לגביו. בואו רואה, כשמתעורר רוח צפון, בחצות לילה, מהי רוח צפון? צפון זה עניין של גבורה. גבורה זה גימל פעמים אור אב. זה נקרא אור להשלמת כלים. אור להשלמת כלים נותן לאדם גדלות, השתוקקות. שאלה מה עושים להשתוקקות הזאת? כשרוח צפון מתעורר בחצות לילה, הכרוז יוצא, והקדוש ברוך הוא בא לגן עדן, להשתעשע ברוחות הצדיקים. שעשוע זה עניין של גוף. יעני שהרצון לקבל מתגבר אצל האדם. אז הוא בא לגן עדן. גן זה מלכות, עדן זה חוכמה. המקום שבו ניתן לקבל חוכמה, בא להשתעשע ברוחות הצדיקים. אז מתעוררים כל בני המלכה. אם מסרת את נפשך למלכות. וכל בני ההיכל לשבח את המלך הקדוש. המלאכים, השרפים, אופני הקודש, כל הכוחות העליונים.
זירנפין, שהוא המלך הקדוש. אז כל אלו הפקדונות של הרוחות שנמסרו בידה של המלכות, כולם מוחזרות לבעליהם. מי זה בעליהם? אותם אנשים שהלכו לישון, ומסרו את פקדונם בידי השם יתברך. ורוב בני העולם נעורים משנתם בשי, מתי? כשמתעורר רוח צפון בחצות לילה, רוב בני אדם נעורים משנתם בשי. ופקדונות של כולם מוחזרים אליהם. אולי הם לא מרגישים, הם חוזרים לישון. אבל משהו בהם מתעורר. לעתים הם מסוגלים לראות זה, ולעתים לא. ורואי שכל אדם יסתכל היטב. בלילה, השם קורא לו, בחצות לילה. כך דוד המלך היה קם כל חצות לילה לעבוד את בורו. אותי. אותי. אינון דבני חלילה קיימי וקיומיו ויתרי המשתדלה ותושבחה דורייתה ומשתתפי בכנסת ישראל עד דנהיר יממה. קדת צפרה היא וכל בני חלה דמלכה כולו עטיין לגבי המלכה קדישה, והינו נקרון בנין דמלכה ומטרוניתה, והאו כמוה. אלו מבני ההיכל העליון, דהיינו עובדי השם יתברך, עומדים בקיומם, ומתעוררים ועוסקים בתשבחות, ומתחברים עם כנסת ישראל, שהיא המלכות, עד שמאיר היום. כשבא הבוקר, הוא... כל בני ההיכל, המלך, כולם באים אל המלך הקדוש, צעיר אנפין, והם נקראים בני המלך והמלכה. מה עושים בבוקר? בלילה הוא בונה אמונה. בבוקר הוא צריך לקבל את ההערה בתפילה. עוד דבר. עוד וב, קד עת צפרה, באה לנקה גרמה בחולה, ולמיזן זנה, להשתדלה עם מלכה קדישה, דעה בלילה השתדל במטרוניתה. השתה עתיה עם מטרוניתה, לזיווגה לה עם מלכה. כשבא הבוקר, צריך לנקות את עצמו. ממה צריך לנקות את עצמו? בכל, הולך למקווה, נוטל ידיים, הן נקיות הגוף והן נקיות הנפש, ולהזדיין בזיון שלו. זיון זה כלי המלחמה שלו. נגד הסטרח, עדיין הוא בציצית ותפילין. ציצית כנגד הגוף, תפילין כנגד הראש. להשתדל עם מלך הקדוש, זעיר אנפין. כי בלילה השתדל עם המלכה. אתה בבוקר, בא עם המלכה, שהיא בחינת אמונה, לחבר אותה עם המלך על ידי האמונה שרכש בלילה, הוא בא לחבר אותה עם המלך לצורך זיווג בתפילה. אבל צריך לעשות הכנה לתפילה. חוץ מאשר האמונה שקנה בלילה, עד שמגיע לתפילה, שהתפילה העיקר, התפילה מדובר על תפילת העמידה. ושיא התפילה הזה בשים שלום. אז צריך, נגיד לפני כן קורבנות, תשבחות, קריאת שמה, רק אז בא לתפילה. עוד זין. עוד זין. את לבי כנישתה, מתקה גרמי בקרבנין, משבח בתושבחתיו, לדוד מלכה. אחי תפילין ברשע וציצית בגדפה, אומר תהילה לדוד, והאו כמוה, צל אצלותה כמה מראה, וצלותה באה אלה מקם, כגבנה דמלאכי אילאה, להתחברה בעדיו, דהינו נקרון העומדים, כדעת אמרן, ונתתי לך מהלכים בין העומדים, ולכוונה ראותי כמה מראה, והתבע בעותי. עוד זין. איך הוא עושה את התיקון? אחרי שהוא למד בלילה בבית, היום אפשר ללמוד גם בבית המדרש, אז הוא בא לבית הכנסת, מטהר את עצמו באמירת הקורבנות.
יש אנשים שמדלגים על הקורבנות, לא כל כך טוב עושים. מתאר את עצמו באווירת הקורבנות, דבר חשוב. לאחר אמירת הקורבנות, משבח בתשבחות של דוד המלך, אומרת מזמורי התהילים, משבח את דוד המלך. אחוז תפילין בראשו, ציצית בחנפי בגדו, אומר תהילה לדוד. והרי העמידו, המתפלל תפילה לפני אדונו, צריך לעמוד בתפילה כמו מלאכים העליונים. רגליים צמודות כמו שיש לו רגל אחת, כמו המלאכים. להתחבר עמהם, שהם נקראים העומדים, כמו שנאמר, ונתתי לך מהלכים בין העומדים. וצריך לכוון רצונו לפני אדונו. ויבקש בקשתו. שימו לב, הוא לא מבקש בקשתו לפני שהוא כיוון את רצונו. איך מכוונים את הרצון? אומר, צריך לכוון רצונו לפני אדונו. לכוון את הרצון, הכוונה לתת לרצון צורה שתהיה כזו שבא לדבקות עם השם יתברך. זה לכוון את רצונו. הוא לא יוכל לכוון את רצונו אם לא הייתה לו שאיפה ליתר דבקות בלילה. אם לא למד בלילה, לא ידע לכוון את רצונו. לכן ראוי שכל אחד יכוון את רצונו כראוי. מדוע יש לאדם פחדים? מה קורה לאדם שמרגיש שכולו פוחד? צריך להגדיל את אמונתו. אי אפשר להישאר במציאות של חוסר אמונה ולרצות להתגבר על הפחדים. חוסר אמונה, כל אחד במסגרות שלו, מתגברים אצלו הפחדים. עוד חטא. עוד חטא. תחת זה, בשעת הדברנש קיים בפלגות לילה מארסה, להשתד לה באורייתא, כרוזה קרי הלב ואמר, הנה ברכו את השם כל עבדי השם עובדים בבית השם בלילות. אשתקד יהיו קיים בצלותה כמה מראה, ההוא כרוזה קרי הלב ואמר, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. בואו ראה בשעה שהאדם קם בחצות לילה ממיטתו, לעסוק בתורה. כרוז קורא עליו ואומר, הנה ברכו את השם כל עובדי השם. העומדים בבית השם בלילות. אתה בבוקר, כשהוא עומד בתפילה לפני אדונו, הקרוזה הוא קורא עליו ואומר, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלו. מי זה העומדים האלו? כל משרתי השם, שאמרנו שצריך להתחבר אליהם, הם נקראים העומדים. הוא יכול להיות כמו מלאך, הוא שומר הבעל שם טוב, שכשאדם בא לתפילה, צריך להתפשט מהגשמיות. הגשמיות היא סימן לרצון לקבל שלו לעצמו. לכן צריך להתפשט מאותה גשמיות, ולבוא אדם נקי, זך מהרצון לקבל לעצמו. אז על מה יבקש? כל הבקשות שמבקש, מבקש אותם רק מטעם הרצון לקשר עם השם. גם אם מבקש על דברים אישיים, זה הכל במסגרת הקשר עם השם. עוטט. עוטט. בתרד אם סיים סלוטה, ביראו כמה מראה, או כמו הדבעה לממסר נפשי ביראותא דליבה, לאו התרד יצטריך. וכמה עתין איתלה לברנש בחולה, ובשעת הדצטותא קיימה, כל אינון מילין, דאפיק, ברנש, מפומיה, בעית צלוטה, כולו סלקין לאלה, ובקין אווירין ורקיין, עד דמתו לאו אתר דמתו.
ומתעטרו ברשע דמלכה, ועבד מיניו עטרה, והאו כמו החבריה, צלותה דבאה ברנש לקוצ'ה בריחו, לחבנה דיה צלותה תחנונים, ונלן, ממשה דכתיב ואת חנן אל השם, דיהו צלותה מעליה. אחר שגומר תפילתו ברצון לפני אדונו, הרי העמידו, שלב הבא צריך למסור נפשו ברצון הלב. הלב כבר מסכים. אם יתפלל כראוי, הלב מסכים. לאן? לאותו מקום שצריך, דהיינו למלכות. וכמה עצות יש לאדם בכל דבר. ובשעה שהוא נמצא בתפילה, תפילה אמיתית, זכה, טהורה, שתאר את עצמו בקורבנות ובתשבחות, בשעה שהוא נמצא בתפילה, כל אלו המילים שאדם מוציא מפיו בתפילה, כולם עולים למעלה ובוקעים אווירים ורקיעים, דיינו עולים מעולם לעולם, עד שמגיעים למקום שמגיעים, עד האינסוף, שכל ביקוש שנקרא מיין נוקבין, ביקוש שבא מלמטה, עולה עד אינסוף. משם מקור האורות יורדת הערה ועוברת דרך כל המדרגות. עד שמגיע לאדם המבקש. הוא מתעטרות בראש המלך, ועושה מהם עטרה. דהיינו, קדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתן, של מי? של צדיקים. דהיינו שמצדיקים את השם, לא שמתלוננים עליו, אומרים לו, למה עשית ככה? אלא מתאווה לתפילתם של צדיקים. וכאלה שקמו בלילה, בחצות לילה, ללמוד תורה, ששיבחו את השם, הסכימו להקריב את עצמם, קראו קריאת שמע, קיבלו עליהם עול מלכות שמיים לפני השינה. המלך עושה מהם עטרה, זה דבר, עטרה זה כתר, זה כמו כתר על ראשו. והרי העמידו החברים, התפילה שמבקש האדם לקדוש ברוך הוא, צריך לבקש, סליחה, צריך לכוון שתהיה תפילת תחנונים. לא תפילה של דרישה חס ושלום, אלא תפילה של תחנונים. ראינו סימן לזה, שבעת חנן גימטריה תפילה. מאין לנו זה? חוזר עכשיו למה שהתחיל את אות א', כתוב את חנן אל השם בעת ההיא לאמור, כך אמר משה רבנו, והראה לנו רבי יוסי את מה שעשה חזקיהו, ויסף חזקיהו פניו אל הקיר, והתפלל אל השם. וכל התפילה הזו, כמו שדיברנו, אמר הרבש, אומר הרבש, שלסף פניו אל הקיר, זה אומר להתפלל אל השכינה הקדושה, בלי שיהיה דבר מפריד בינו לבין השכינה הקדושה. הוא באמת יכול לעשות זה רק אם הכין את המקום הזה בלילה. אז מאין לנו זה שהתפילה שמבקש האדם לקדוש ברוך צריך לכוון שתהיה תפילה ותחנונים ממשה, שכתוב את חנן אל השם. זוהי תפילה טובה. אז רוצים להתפלל? תפילה אמיתית זה לא רק שאדם בוכה על מר גורלו. תפילה אמיתית זה תפילה שאדם מכוון לבוא בתחנונים להשם, תחנונים כדי להידבק בו. זוהי תפילה טובה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, כיצד מתאר לנו רבי יוסי באות א' את החשיבות בעסק התורה?
וכן בעוד בית, אות א' וב', כן. מהי העצה שניתנת לאדם לעשות לפני שהולך לישון? ולמה תוביל אותו עצה הזו? שאלה הבאה, מתי הזמן הטוב ביותר ללימוד התורה ומה התוצאה של לימוד זה? שאלה הבאה, כיצד על האדם להתפלל כך שתפילתו תהיה תפילה טובה? ומה ההכנות לקראת תפילה זו? כן, תפילה טובה אמרתי. ומה ההכנות הראויות לקראת תפילה זו? כאן היום, תודה רבה.